מי שמתאווה לדבר מסוים, זאת אומרת שחסר לו הדבר הזה. זה התאווה. תאווה זה לדבר שאדם מרגיש חסרון. הקדוש ברוך הוא חסר לו משהו? זו השאלה, נכון? אז כשאנחנו מדברים על הקדוש ברוך הוא, צריך לדעת שאנחנו מדברים עליו בשתי בחינות. מבחינת עצמו, הוא אין סוף ולא חסר שום דבר. יש בחינה אחרת מצד ההנהגה, ההתגלות וההתנהגות שלו כלפי העולם. כלפי העולם, אנחנו מדברים עליו גם בלשון של חסרון. מה שאנחנו אומרים שהוא לא חסר שום דבר, זה מצד העצמות הנעלמת. יש בחינה שאנחנו יודעים היא שלמה, היא נעלמת, היא לא קשורה לבריאה, ויש בחינה שקשורה לעולם, קשורה לבריאה. ובבחינה הזאת, שהיא קשורה לעולם, שם אנחנו אומרים, הקדוש ברוך הוא מתאבל לתפילתם של... זה כביכול הצמצום שהוא עשה לעצמו? בדיוק, זה הצמצום שהוא עשה לעצמו. זה בדיוק הנקודה. מה? כשהוא מזהה את התופעות של התאווה הזאת, אז יש לו צער מאוד גדול, אז הוא אומר, הנה עוד פעם נפלתי לזה, הרי זה לא טוב. עכשיו, איך, מה, עכשיו השנה הזו, עוד פעם, הכוונה, איך יוצאים מזה לגמרי? על ידי הצער. הצער, הצער, כל פעם שאדם מצטער מזה, ככה זה לאט לאט הוא יוצא מזה. אז ברגע שאדם מצטער, זה התשובה שלו. כן, איזה תשובה אפשר לעשות? שאדם מרגיש צער. הוא לא שמח. כן, כן, כן. כן, זה כתוב בספרים, תאווה מאוד קשה להוציא מהנפש של האדם. ותאווה זה דבר מאוד עוצמתי בנפש. וכל פעם שאדם נכשל, בכל מיני בחינות, והוא מצטער, על ידי זה לאט לאט הוא עוקר את זה מתוכו. וזה לוקח הרבה זמן. אם כשהרבנו אומר לנו, אל תחכה ליפול, תצעק לשם. זה ההתבודדות, זה התפילה. זה לבקש מהקדוש ברוך הוא שיציל אותנו גם בלי זה. אבל ברגע שאנחנו הולכים בדרך הזאת של ההתקשרות עם הצדיק, תפילה וצעקה, לאט לאט הקדוש ברוך הוא יוציא אותנו. כן, כן, כן. לאט לאט, לאט לאט האדם יוצא. אפילו שבדרך, כלל גדול, לא מרגישים בכלל שזזנו אפילו מילימטר, אבל זה לא נכון. זה כל צעקה, כל תפילה, זה פועל. ויום אחד היה זה. זה כמו שאתה אומר, אפשר לחזק את כולם, ושאתה נופל בזהבת, נכון. גם אם מחזק אותי. נכון, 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 צודק. וחיזקתי מיליון. נכון, צודק, כן. צודק. יש, אתה יודע, יש בספר מכתם אליהו, כרך ד' עמוד 76. הוא כותב שם ככה, בלשון הזאת, הוא אומר, לפני הגאולה יהיה כאלה ניסיונות, שהקדוש ברוך הוא, יהיו הרבה נשמות, שהקדוש ברוך הוא כל מה שיוצא מהם, זה דקות שבדקות של הרצון. לצאת מהתאוות ומכל המקום שבו הם נמצאים, ובזכות הרצון הדק הזה, הם יזכו לגאולה. ככה אומר הרב דסנא. השאלה עכשיו, יש הרבה צדיקים בברסלב שאומרים, קודם כל תצעק לשם, תגיד לשם, אני לא רוצה את זה. קודם כל אנחנו לא רוצים את זה. כן. אחר כך, אחרי יום-יומיים, תגיד גם תודה. קודם כל, קודם כל, כן. ממש להגיד תודה. על זה שזה כואב לי, ואני לא שמח מזה. זה שיש לי דעת להבין שזה לא טוב, על זה אנחנו אומרים תודה. לא על הדבר עצמו. לא, ודאי לא. על זה שאנחנו מבינים שזה לא טוב. הרב, זה... שאלה שהעבירו בראש. תביא את הפטיש. אני אגיד. לכל מי שמתבונן במבט של אמונה, ברור שאנו בעיצומו של מאבק על בירור האמת. הקודש מול ההפך. לא שום מאבק על חלקת אדמה ולא הגדרה לאומית, אלא מלחמת דת. כן. בהיעדר הנהגה מדינית ראויה, היה מצופה מגדולי ישראל להנהיג. בשמי הקולם. לצערנו, מלבד הצהרות פרטניות, לא קורה דבר. אני פונה לכבוד הרב, בבקשה לאחד את גדולי הרבנים והציבור כולו לעצרת תפילה וקבלת עול מלכות שמיים בכותל. אם צריך אף לגזור תענית ציבור, האם אין עת כזאת נצרכת? אשמח מאוד אם הדבר ישקל לחיוב, כמובן לסייע בארגון, רב תודות. איפה הפטיש? מה? כן, אני אגיד לך. זה באמת היה ראוי שיעשו את הדבר הזה. שיקחו מנהיגי ישראל, גדולי ישראל. כן, אבל אני אלה, רואים, זה לא ילך. הלכה למעשה, לא משנה כרגע, בלי להיכנס לסיבות, זה כרגע לא ילך. שאל אותי איזה יהודי שהוא כל,
כל יום הוא מארגן עצרות בכותל, כל יום, צדיק. ובאים בין 10 ל-60, בשגרה חוץ מיום אחד שבאים יותר. הוא אמר לי, תראה, מה, למה לא באים יותר? אמרתי לו, תראה, זה כתוב בזוהר הקדוש, אפילו חד בייק נשתה. צריך לדעת שהיום, מה שנוכל, מה שאפשר יהיה לארגן ולעשות, ודאי, זה מבורך, אדרבה. ואם יהיה את רצון ויעשו את זה, אדרבה ואדרבה. אבל כרגע, יותר חשוב, זה בקבוצות קטנות. כל אדם לבדו, בקבוצות קטנות, לדעת שאדם אחד שיזכה לצעוק צעקה אחת אמיתית לקדוש ברוך הוא, הוא יכול לפעול יותר מ-1,000 איש. ואני אגיד לך גם למה, כי הקדוש ברוך הוא עכשיו, זה העניין של משיח בן דוד, זה העניין של הנקודה של האמת הפנימית. לבוא ממש בנקודת אמת פנימית. לפעמים הציבור זה כוח גדול, אבל לא זה הנקודה כרגע. הנקודה כרגע שאדם, נזכה שיהיה אדם אחד שיצק צעקה אחת אמיתית לקדוש ברוך הוא. אתה יודע, מישהו לפני כמה זמן אמר לי, תשמע, צריך לארגן, דברים גדולים. אמרתי לו, עכשיו שהוא דיבר איתי, אני יודע, הוא בא מהעבר שלו מארגונים, הוא באמת היה מארגן דברים גדולים, אז שמעתי קצת את העבר שלו נכנס בתוך הדיבור. לא, הוא לא אשם. אמרתי לו, תראה, אני רוצה להגיד לך, היום, שיבוא איזה אדם שהוא חצי אדם, חצי לא אדם, והוא יודע קצת לנגן על גיטרה, יבואו איזה 100,000 איש על ההופעה שלו. אמר, אני אגיד לך, היה יהודי אחד, הוא היה גם מבוגר. יום אחד לקח את הבן שלו. היה לו איזה ניסיון עם הבן שלו, לקח את הבן שלו. אף אחד בעולם לא ידע את זה, שום מהדורת חדשות לא סקרה את זה, לא היה אינטרנט באותה תקופה, לא הקליטו אותו. רק יהודי אחד לקח, אבל מה היה לו נקודת אמת של מסירות נפש לקדוש ברוך הוא. מהיהודי הזה, מהיהודי הזקן הזה, אנחנו עד הדור הזה חיים בזכותו. אברהם אבינו בעקדה, אף אחד לא ידע. הקדוש ברוך אמר לאברהם אבינו, קח את בנך, את יחידך, אבל היה לו פה נקודה, לאברהם ויצחק היה נקודה של מסירות נפש אמיתית, תראה מה זה פעל. לפי הרבה מהפרשים, זה היום, סוד של יום הכיפורים, זה נברא מהעקדה. העקדה, המסירות נפש הזאת, הקדוש ברוך הוא כל שנה מוכל לכל עם ישראל על ההבנות שלנו. זה, יש פה נקודה חשובה, פעם שמעתי מהרב עקיבא, אדמו"ר מפוריסוב, שאומר, שלפני הגאולה, מאוד מאוד חשוב, זה הנקודה האמיתית שבלב האדם. מה זה נקרא נקודה אמיתית? שאדם יעשה את מעשיו באמת רק לכבוד השם. בלי שום פנייה. אדם אחד שיהיה לגמרי אמיתי, הוא יכול להביא את הגאולה לעם ישראל. לכן זה, שוב, אני לא אומר לא לעשות, אני לא נגד הצרות. כשיהיה אפשרות, וכנראה שעוד מעט תהיה אפשרות, זה לפי כמה שילחצו עלינו, ככה יהיה התעוררות. הוודאי שנעשה את זה, אבל עכשיו כרגע צריך לדעת כל הדבר מאוד חשוב, שאדם יבוא לקדוש ברוך הוא לבד עם עצמו, יבוא וידבר עם הקדוש ברוך הוא מעומק הלב, שאדם יזכה לדבר דיבורים מעומק הלב, הוא לבד אפשר להפוך את כל העולם. שאלה אחרת, נגיד לה, אני היום רוצה לשתות, אבל מפחד עכשיו הוא שתה נגיד, אם הוא שותה, אפילו קפה, אבל נקודה שאתם... תראה, אני רוצה להגיד לך משהו. הרבה פעמים שאלו אותי את השאלה הזאת. בדיבורים, בעצות, אדם צריך להיות חכם. זאת אומרת, לראות מה אדם מרוויח, מה אדם מפסיד. ודאי שיש רווח רוחני שאדם לא טועל שום דבר לפני התפילה. אין ספק. אבל המציאות האמיתית היא שהרבה הרבה היום שיקפידו על זה, זה יבוא על חשבון התפילה, על האיכות של התפילה, ואם בפרט אתה אומר שאדם רוצה ללמוד, זה יפגע גם בלימוד שלו. אני רוצה להגיד לך משהו, אני, מעדות שלי, לא ששמעתי, או מה שבעיניי ראיתי ולא פעם אחת. יש בירושלים בכנסת של מכוונים, על פי סידור הרשש. אני בעיניי ראיתי הרבה מאוד פעמים, שלפני שמתחילים את התפילה הם שותים תה. ואני יודע, שהם, יהיה להם פי 1,000 יותר קשה להתפלל, אם הם לא ישתו את זה. כולל צדיקים מאוד גדולים. אנשים שמתפללים תפילה מאוד ארוכה, עם כוונות וכן הלאה. אז עכשיו, הוא יודע, החשבון שלו הוא יודע. אם אני אשתה את החצי כוס תה, אני יכול להתפלל ככה. אני לא אשתה, אני לא יכול להתפלל. מה, עכשיו בוא נשאל, מה עדיף?
מה? הוא לא שאלה עכשיו, הוא שאלה אחרי זה, הרב. כן, שאלים... שאלה אחרי זה, שלא יתר. הוא לא שקל. מה? שלא יתר. פתאום עכשיו, אני לא יודע, הוא חדר מזה נסיעה מאוחרת, הוא מאוד הייתה שומע, כי הוא צריך לשתות, הוא כמו שובר את זה, ואחרי זה עבור לשתות עוד פעם, כשהוא לא צמם, ונהיה כמו הרגל כזה, הוא עבור לשתות גם כשהוא לא רצה, הוא לא רצה, זה נקודה. טוב. אז עדיף לו אולי להקפיד דווקא כאילו... איתו, אם אתה מדבר על מקרה חד פעמי, ואדם חושש שמזה יגיע ליתר, אז יכול להיות שפעם חד פעמי מותר, אז אולי זה עדיף. אבל באופן כללי, העניין הוא ש... עדיף איפה זה מגיע? מה? באמת אנחנו צריכים לבדוק כל דבר לגופו. אין בזה חוקים... דבר שהוא לא נגד ההלכה. הוא הנהגה טובה, אבל הוא לא נגד ההלכה, אז אם אדם רואה שיהיה לו רווח רוחני מאוד גדול, אם הוא לא ינהג בהנהגה הזאת. אז ודאי שצריך... מה? כן, לפעמים גם זה עצה. גם זה עצה. למשל, לא לשתות שיעור. למשל, בדרך כלל גם אם שותים תה או קפה, אז לא שותים את זה בשיעור. אז אני אגיד לך את האמת, אני לא חושש מזה בכלל. אני מצליח... אמן, יש מרבה מבורך לעולם ולעלמי על מיי, ברך ובסלום ובסנעשה. אני יודע שאני יודע בעצמי, לא, אני לא צריך את זה תמיד, אבל לפעמים כן. ואני יודע שהתפילה שלי תהיה ממש הרבה הרבה יותר טובה, כמה לגימות, בסך הכל כמה לגימות. מה, עכשיו אני אתחיל להתווכח עם עצמי על כמה לגימות? אני מעדיף. תראה, ברגע שרבנו אמר את זה, כן רבנו, ברגע שהרבנו אמר את זה, זה כן יש פה איזה אישי יסוד כללי, אבל צריכים לדעת עם עצות והנהגות ברוחניות, אדם צריך להיות חכם. לדעת לנהוג בזה בחוכמה, עם הדברים. כי לפעמים אדם מקפיד על איזשהו משהו, ואתה מבין, שכרו יצא ו... מה? לא, הרבנו דיבר לפני התפילה, רבי נתן למשל כותב... אז יש דיבור, רבי נתן כותב בשם הזוהר הקדוש על המעלות הגדולות, שמי חצות הלילה, או מרגע שאדם קם מהשינה, אם אדם הלך לישון וקם, לא לטעום שום דבר. אבל שוב, היום בדור שלנו, אני... זה פחות בעיה. זה פחות בעיה. מה? לא, אז אני אומר, אז שוב, יש דיבור של לפני התפילה. יש דיבור של רבי נתן מחצות לילה. זה דרגות, זה כל מיני... ודאי שיש בזה דבר גדול מאוד. אבל שוב פעם, בדור שלנו... רובה דירובה של האנשים יצא שכרם בהפסדם, אם ינהגו בהנהגה הזאת. אדם צריך להיות חכם בדבר הזה, לא לפחד איזה. יכול להיות שאדם גם צריך להכיר את עצמו, כל אחד צריך להכיר את עצמו בדברים האלה. אבל יש, צריך לזכור שיש גם דיבור אחר של רבנו, שמשום מה זה שוכחים. רבנו אמר לא להחמיר, לא להחמיר. ושמעתי פעם... ראיתי שיחה כתובה מרבי יעקב מאיר שכטר, שאמר שרבנו לא סתם אמר לא להחמיר, אלא יש בזה נקודה מאוד עמוקה, אדם שילך היום עם חומרות, ייפול ברוחניות. זה יפיל אותו ברוחניות. אז יש עצות, אז לכן כל אדם צריך להיות חכם עם הדבר הזה. להתבונן, אדם לא סומך על עצמו לגמרי, אז יש שיחת חברים, תמיד שיברר את זה עם מישהו. אבל יש... כמה רבנו דיבר על מעלת חצות, נכון? יש שיחה מפורשת בשיחות הר"ן. פעם בא אליו מישהו, אחד מתלמידי רבנו, אתם מכירים את השיחה הזאת. אמר לו, כן, אמר לו, אם אני קם, אז אני ככה מרגיש לו טוב, אבל אם אני קם בשלוש... מה הוא אמר לו? אתה זוכר מה אמר לו? שלוש זה החצות שלך. ככה אמר לו. לכאורה, אבל מה? אבל מה דיברת על השעתיים של חצות וכן הלאה? רבנו אומר, צריך להיות חכמים בעבודה הרוחנית, צריך לחשוב על הדברים. מה? הכרה עצמית. כן. כי... וגם בדרך כלל זה בא, אם אדם רוצה או לא רוצה, מביאים אותו משמיים לדבר הזה, שהוא יתבונן בדברים. מדוע? שואל ככה, לא באשמת האדם, אבל הרבה פעמים, בפרט שאדם מתחיל להתקרב לצדיק ולהרגיש, אז הוא לא שם לב שיש עבודות שבאמת הן לא לפי המידה הנכונה שלו. ואני, מניסיון, יבוא זמן, אדם שלא עובד בעצות לפי המידה הנכונה שלו, יהיה כך או כך, משמיים יקחו לו את זה. וזה לטובתו שלא קוראים לו את זה. כי זה לא רצון השם. הוא יסלוד בהם. מה? כן, זה אחד הדרכים שהקדוש ברוך הוא לוקח ממנו את זה. שהוא יסלוד מזה, אתה מבין? זה אחד הדרכים.
כי באמת, הקדוש ברוך הוא רוצה שנעבוד אותו בשמחה, ביישוב הדעת, במתינות. עכשיו, אין היתר להגיד, לעבור על איסור דורייתא בשביל להיות בשמחה. זאת אומרת, יש גבולות לדבר הזה. אי אפשר לפרוץ את הגבולות של הדבר, חלילה. יש דברים שאנחנו לא יכולים לעבור עליהם, בשום פנים ואופן. אבל בדברים שאנחנו... אין בזה חיוב הלכתי, גמור. או אפילו יש דברים שרבנו אמר, אפילו תסמוך על פוסק. יש דברים שרבנו אמר, תסמוך על פוסק אחר. תלוי, כל דבר לפי מצבו. העניין הוא לחשוב. לחשוב. כי לפעמים אדם מוותר קצת, מרוויח הרבה. זה ממש בדוק ומנוסה. אבל אני יודע שזה עם זמן. לומדים את הדבר הזה עם הזמן. אף אחד, אני לא מכיר בן אדם אחד שנכנס בדרך בעבודת השם, ומיד ידע את כל הדברים האלה. זה רק עם הזמן לומדים את זה. אבל אני תדעו לכם שהקדוש ברוך הוא רוצה שנעבוד אותו במתינות, בשמחה, איך כתוב? תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך, בשמחה ובטוב לבב. כן, טוב לבב. מה זה טוב לבב? יישוב הדעת, לא במתחים, לא בלחצים, לא בעצבנות. זה, אמרנו, זה, בפסח, בסוכות, קצת דיברנו על זה, על מצוות ניסוח המים, שהיה, זה, זה היה רק בכל המועד סוכות. אז רבי נתן מסביר, מה זה ניסוח המים? ניסוח המים זה היו ממשיכים מים, היו מוזגים מים בספל שהיה פתוח לנקב, על גג המזבח, וזה היה יורד לתאומות. ונתן מסביר מה זה, איזה שמחה גדולה היו עושים מהמצווה הזאת. זה שמחת בית השואבה, למצווה הזאת. כתוב במשנה, מי שלא ראה שמחת בית השואבה, לא ראה שמחה מימיו. אז נתן שואל, למה דווקא מהמצווה הזאת עשו כזאת שמחה? יש, כמה מצוות יש לנו שבאות שופר, מצה בפסח, וכן הלאה. דווקא מהמצווה הזאת היו עושים. ונתן מסביר שהמצווה הזאת, זה... היו ממשיכים הערה רוחנית לנשמות שנפלו למטה למטה, בתאום. לכן היו מושכים את המים אל התאום. והיו מצילים את כל הנשמות. לכן הייתה שמחה כזאת גדולה. אז הגמרא אומרת שהצדוקים, הם לא מאמינים בתורה שבעל פה. אז הם לא האמינו במצווה הזאת. אז כתוב בגמרא, המעשה בצדוקי אחד, כהן צדוקי, שכשהוא היה צריך לנסח את המים, אז הוא ניסח את זה על הרגליים שלו במקום על ה... כי למה? כי הוא לא האמין במצווה הזאת. הגמרא אומרת שרגמו אותו כל העם, ראו את זה, הבחינו בזה, ורגמו אותו כל העם עד שרגו אותו, באתרוגים. אז זה הראשון, מה? באתרוגים, באתרוגים שלהם. אז שואל הריטב"א, אחד הראשונים, הוא אומר, מותר היה לזרוק את האתרוגים? הוא אומר, זה כבודם של האתרוגים שהרגו את הצדוקי בו. ככה אומר הריטב"א על הדבר הזה. אז ראיתי, אני לא זוכר מי כותב את זה, ואני אומר, למה, מה, עכשיו מה הצדוקים רצו דווקא? מה יש לכם מהמצווה הזאת? הם לא האמינו שיש עבודת השם בשמחה. כי היה, מהמצווה הזאת היה את השמחה הכי גדולה, שלכל יהודי יש תקווה. הם לא האמינו שכזה, אין, לא יכול להיות שלכל יהודי יש תקווה. לעשות שמחה של הצדיק האמת, בזה הם כפרו. לכן הוא לא רצה לנסח את המים כדי זה. אז באמת יש בחינה, זה בחינה. שוב פעם, זה דקה של טעויות בדבר הזה. אבל מניסיון, זה אצל כולם לוקח זמן עד שמבררים את המידה הנכונה. זה הבירור. אני מסכים איתך, אני מסכים. לכן אני אומר, זה הבירור. הבירור לראות אם זה נקודת אמת או לא. לכן זה, אין תשובה מוחלטת על זה. אז זהו, אז אני אומר, כן, אני רוצה להגיע לזה, אבל קודם כל צריך לדעת שזו עבודה של בירור. זאת אומרת, אדם צריך להתבונן בדברים. ובאמת זה האמת, שבעבודת השם, הקדוש ברוך הוא רוצה שנלמד, שנתבונן בזה. זה, דבר שני, לאט לאט אדם לומד להכיר את התחושות הפנימיות שלו. ואז הוא לומד לזהות, אוקיי, אז פעם, פעמיים, שלוש, ארבע, 10 פעמים הוא יחמיר. אז הוא מתחיל ללמוד, להכיר מה זה עושה לו. יש כאלה ש... זה מקרה קיצוני, אבל זה קיים. אנשים לפעמים מגיעים הביתה,
ממש, מיום לימודים של תפילות, התבודדויות, ומה זה עצבנים בבית? זה ממש סכנת נפשות להיות ליד, לידם. האישה שלה צריכה להיזהר מהם, הילדים והאישה צריכים להיזהר שהם חוזרים מיום לימודים כזה. לכאורה, מה, אדם חוזר מלימוד התורה, ככה אתה חוזר מלימוד התורה, אתה צריך להעיר, לא לחזור עצבני וזה, וזה מצוי, מצוי, אני מכיר אנשים שהיו שורים צלחת על הראש של האישה, שהם חוזרים אחרי יום לימודים. למה? מה? כי כשאדם עוסק בעבודת השם, לא במידה הנכונה, זה הרבה פעמים יכול לגרום לו עצבים. מדוע? כי תראה, התורה, עבודת השם, היא ממשיכה אור רוחני, אם אדם לא עבד לפי הכלים שלו, זה עושה אותו, זה גורם לו לכל מיני השפעות נפשיות. הוא השפיע על הרוחני, אני חושב שהשם כאילו, יש מי שמנה אותך. כן, כן, כן. צריך ללמוד, צריך ללמוד את זה. אז צריך לעשות הכל. מה? אז צריך לעשות הכל, לראות מה כן ומה לא. מה זה הכל? הכל זה, תראה, אנחנו לא יכולים לעשות את הכל. מה? על כל, מה שקיים אצלנו, כן, ללמוד את זה, לאט לאט. רק חשוב לדעת שצריך ללמוד את זה. וזה דרך אגב, זה באמת לא יודעים את זה. זה, רק, אני חושב שאחד היחידים שמדברים על זה, או בעיקר, זה רבנו. יש שיחה ב... לא. תורה בלקוטי מוהר"ן. בלי תורה, אם אני לא תורה, תורה אין בב. שם הרבנו אומר, שם הרבנו מדבר שצריך ללמוד את המידה הנכונה בכל דבר ודבר. זו תורה מאוד חשובה. הרבנו אומר שהשכל של האדם לא מתחדש אם אדם לא לומד את המידה הנכונה. המידה הנכונה זה אם זה מביא אותו לעצבות, הוא צריך להירגע. או עצבות או עצבים, או הוא נהיה חסר מנוחה. עכשיו, לא לומדים את זה בפעם אחת, זה לא, לאט, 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 לאט לאט לומדים את זה. זה לוקח זמן, הדבר הזה. אבל החשוב הוא לדעת שצריך להתבונן בדברים. זה מה שחשוב. מה זה להתבונן? לשים לב איך הדברים פועלים עליי, איך הם משפיעים עליי. לפעמים אדם לוקח איזה, לפעמים אדם לוקח איזה חומרה, שאפילו לא חיוב הלכתי, והוא נהיה משוגע מזה. היה מקרה של יהודי, הוא היה ידי טוב שלי, שהוא החמיר על עצמו איזה חומרות בברכות, הוא כמעט השתגע. הוא כמעט יצא מדעתו מזה. בסדר, זה מקרה קיצוני, זה לא קורה לכולם, הדבר הזה. לא סתם עושה לבודד את זה, כאילו הרב גודלבסקי, אמיר שלמה, כמה רבנים בברסלב, הם לא רק מעניין התחזקות. ויש מנגד המון, כאילו, רוב הדרשות ששומעים זה... התבוננות, לתקן ולראות את הלא טוב שבך. עכשיו שאני אישית סתם רוצה לדבר עם מישהו מגיע להתחזקות או מתחזק, ושמישהו שאני מדבר כאילו מהקטע של המוסר וההתבוננות, אפילו שאני מדבר איתו על התכלית, הוא נכנס טיפה לאיזה. אבל השאלה שלי, שלפעמים באדם עובר עליו כאילו זה, אז נגיד במציאות בסוכות מישהו התקשר אליי, הוא אמר לי שהוא לא מסוגל לקרוא ספר דברים עכשיו, מה אני יכול לך? אני אגיד לו, כן או לא? הוא לא מסוגל, אז הוא פטור, מה? הוא לא מסוגל. כן. אתה יודע כמה אני יודע שלא יוכלו לקרוא ספר דברים? זה לא יוצא דופן. לא עכשיו, כביכול אני מרגיש עם עצמי, שכביכול שאני אומר לו, אני מאמין שזה לקרוא את זה להרבה אנשים. אתה לא אומר לו שלא צריך לקרוא את ספר דברים. הוא אומר, אני לא יכול. אז תרגיע אותו, בסדר, סתם. אבינתן אמר, למעשה בשאלה, אתה מכיר את השאלה, שאלו את רבינתן העניין של ההתעוררות וההתחזקות. מה הוא אמר? אתה זוכר את התשובה שלו? על כל קערה של התחזקות, כפית של התעוררות. הנשמות של הדור הזה, באמת, הרי צריך להבין, מה, לא צריך לדבר עם התעוררות יותר? באמת הנשמות של הדור הזה הן מתעוררות מעצמם. זה נשמות של התעוררות, מעצמם. צריך לתת להם את הכלים לעבוד נכון את הקדוש ברוך הוא. מה? כאילו, לפי מה שהוא רואה. תראה, בא בן אדם. הרבה פעמים שאלו אותי שאלה שהיא, זה עוד שאלה מתונה, זה הנהגה. זה הנהגה טובה. באו אנשים אמרו לי, שמע, אני לא מסוגל לעשות את המצווה הזאת. אני לא יכול להגיד להם שהוא לא צריך לעשות את המצווה הזאת. הוא כן צריך לעשות את זה. אבל כרגע הוא פטור, כי הוא אנוס. אבל איך אני, איך כביכול, אני מפחד, לא רואה שיש את הבעות עם עצמי עוד, כביכול אני יכול להגיד בעולם כאילו, תשמע, אתה פתור?
טוב, בסדר, אז זה נכון. מה אני אישית יכול לעשות? בסדר, שאלה. בדרך כלל, צריך להגיד לאדם ככה, זה צריך לעשות את זה. אבל, תדע שיש כאלה מצבים של אונס, אני לא, תגיד לו, אני לא יכול לקבוע לך אם אתה אנוס או לא, אבל תעשה התבודדות, תצעק לשם, תבקש משהו שייתן לך את הכוח, או יאיר לך את הנקודת האמת. ואז, אני אספר לך סיפור. מעשה שהיה פה בחולון, זה היה לי ברוך השם לפני 15 שנה. יהודי שהתחיל לחזור בתשובה, הוא כבר היה שנתיים בתשובה, הוא בא ואמר לי, מה זה בכדרות ועצבות נוראית? אני לא מצליח לא לעשן בשבת. אז אמרתי לו, טוב, מה אתה עושה? הוא אמר, מה זאת אומרת, מה אני עושה? הוא יודע, הוא כבר למד. הוא יודע את החומרה של הדבר. אז אני ראיתי את ה... זיהיתי את המצב שלו, שהוא בכזה... הוא בסכנה מצד העצבות שלו. זה גם בעיה, המצב של עצבות. אמרתי לו, תראה, אסור לעשן בשבת. אין שום היתר לעשן בשבת. אבל אתה במצב של אנוס על הדבר הזה. אז מה תעשה? כל פעם שאתה מדליק סיגר, תגיד לשם, אני לא רוצה לשם בשבת. תן לי אתה את הכוח לא לשם. באמת אחרי, הולך בדרך הזאת, אבל אמרתי לו, ואל, קרה שישנת, אל תחשוב על זה יותר שום מחשבה. תגיד לשם, אני לא רוצה לשם, תן לי את הכוח לא לשם. וזהו, אחר כך, אל תיכנס לזה בכלל. כאילו היה, כאילו היה. נגמר, זהו. אמרת את זה, מחלו לך, נגמר, אין סיגר, אין כלום. כאילו לא היה כלום. אחרי 3-4 חודשים, הוא הפסיק לשם. ואז כבר הוא בכלל שכח את המיל. מה? מה? טוב, פה תראה, פה צריך, אני אגיד לך, פה צריך ניסיון. אם אדם, תראה, אם אדם בריא בנפש, אז תגיד לו לעשות התבודדות, לצעוק, להתפלל. אבל יש המון אנשים שהיום הם לא בריאים בנפש. זה רובנו ככולנו. אנשים לא בריאים בנפש. בסדר, זה צריך, זה ניסיון, שלאט לאט צריכים ללמוד לזהות את זה. אתה תגיד לי היום רוב האנשים, קצת תגיד להם מוסר חזק, אתה תראה, או אחד מהשתיים, אם יש לו סייעתא דשמיא, הוא יבטל אותך, אבל לא ישמע לך כלום. אבל אם אין לו סייעתא דשמיא, והוא יקבל את דבריך, הוא בסכנה. אנשים, אתה רואה, הנשמות לא מסוגלות לקבל. אני חושב שהסטייפלר אמר לפני 40 שנה, ש-70% מהדור שלו חולה נפש. זה על הדור, ואתה יודע, זה דור היה לו. זה מעניין 150 מעל. אנחנו לא... לא רואים את זה בחוש? אתה יודע מה, אדם לא צריך ללכת רחוק, כשאדם מסתכל בעצמו. רק מתחילים קצת להגיד לאדם איזושהי תופעה חזקה, הוא פה בסכנה.